אז בואי, תני לי את החישוקים ולספור אותם. בת שלוש. בת שלוש? כן. עובדת על אנשים. עובדת על אנשים. ואתם לא סיכנתם אותי כאן. לא, אמרתי כאן, ואתה שיבת את זה. רומי, בת שלוש, לא ארבע, שלוש. רומי, בת שלוש. רומי, שנה ארבע. אוקיי, בוא נספור ביחד, רומי, רגע. רגע, רגע, שבי. ילדים יחד איתי ורומי. אחד, שתיים, שלוש, כי רומי בת שלוש, ואחד לשנה הבאה. אז יש לנו כאן ארבע. לשנה הבאה נהיה בני ארבע. לשנה הבאה ארבע, נכון? היום שלוש.